שמיים וארץ וכל צבאם, ויאכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה ה' מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה ה' מלך העולם שקידשנו מצוותיו ורצון בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון מכירנו זיכרון למעשה בראשית. ויום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון נמחלתנו, ברוך אתה ה' מקדש השבת. אמן. אמן. שבת שלום. שבת שלום. איך אתה רוצה להגיד משהו? כן, אני מוציא לחם מן הארץ. ברוך אתה ה' מוציא לחם מן הארץ. אמן. שעה, ביאנה. טוב.